אוקיי, החברים שלי, שלום לכולם. שלום לכולם, אני רוצה להראות לכם איזשהו דג שהנה אני עוקב אחריו, שקיבלתי מאיזה חבר ותיק וטוב. הוא הלך עכשיו מאחורה. בקיצור, זה דג אלבינו רד ספוטד, ואנחנו נוכל אולי לשלב אותו פה אצלנו. והדג אצלי כבר, בוא נגיד, חודשיים בבידוד, עבר סדרה של הסתגלויות למיניהם, וטוב, הוא מסתתר לי פה וחבל. הנה הוא פה, כל כך מתאים לדגים שלי, אז ובוא נראה, אולי נצליח לשלב אותו פה, לעשות איתו משהו. זה הדג, תראו את העין שלו, אפשר לראות ולזהות את גן האלבינו בעין שלו. למרות שאני אישית לא מתלהב מאלבינו, כי עכשיו תגידו לי אתם, מה זה משנה בין הדג הזה לדג הזה? מה, או לדג הזה, מה ההבדלים? או לדג שלידו הלבן, הנה, מה זה משנה בין זה לזה? זה לזה, לא אותו דבר? מה משנה בין זה לזה, לא אותו דבר? סך הכל טיפה לבן בעין, זה הכל. אז כאילו מה, הנה, זה לא אלבינו? לא אלבינו. אז כאילו מה ההתלהבות? לא יודע. אני, איך אומרים, מנסים. ביקש ממני, לא אמר, לא יכול לסרב לחבר כזה טוב. אמר לי, קח יארון, תנסה לעשות משהו. אמרת לו, בסדר. אז יאללה, וואו, שיא, וואו. הנה,